דרך קלה להתחבר לחשבון הארגוני בתור מורים או תלמידים, היא דרך בית הספר הווירטואלי. בעצם לא צריך לזכור שום דבר חוץ מאשר את השם הזה. נכנסים מגוגל לבית הספר הווירטואלי דרך המחשב או הטלפון. במסך הראשי לוחצים על התחברות, מגיעים ישר להזדהות אחידה, את הפרטים מכניסים בדרך שנוחה לכם. כניסה. ואז כמורים או תלמידים, אתם יכולים כבר מכאן לגשת לכל הכלים החשובים, מייל ארגוני, דרייב, קלאסרום וג'מיני, שזה ה-AI של גוגל, ובתור מורים אפילו למטה, אתם יכולים לראות כל מיני כיתות שלכם של קלאסרום שפתחתם. יש פה לוח שנה וכולי, זו דרך שאפשר להתחבר שוב כמורים ותלמידים, צריך סך הכל לזכור את השם, בית הספר הווירטואלי, ואתם מחוברים למייל הארגוני שלכם וכל המערכות האחרות שקשורות.